צופים יקרים, שלום וברכה, שנה טובה, ברכה והצלחה בכל מעשי ידיכם. אני רוצה לשתף אתכם עם לבטים שלי, לבטים פרטיים שלי. תקשיבו. ככה אנחנו כבר מספיק שנים מדברים, מספיק זמן מדברים, אז בואו תשמעו, אולי מישהו יכול לעזור לי. יש לי קרוב משפחה, בן להורים ניצולי שואה, כמו ההורים שלי. הוא היה בן יחיד להורים שלו. ההורים שלו נצר למשפחות גדולות, גם מצד האבא, גם מצד האמא. נולד להם אחרי השואה רק ילד אחד. ולילד הזה, הוא בגילי, גם נולד רק בן אחד. בן אחד ויחיד, יש לזוג הורים, משפחה של הסבתא, משפחה גדולה נכחדה, משפחה של הסבא, משפחה גדולה נכחדה, לזוג הזה נולד בן אחד ויחיד, לבן האחד ויחיד יש בן אחד ויחיד, והבן הזה בעברית עממית קוראים לזה לא יוצלח. בחור כבר אולי בן 30, אולי אפילו יותר, בגיל של הילדים שלי, אולי בן 40 או 35 בערך, יושב בבית כל היום. כשהיה ילד קטן בגן ילדים, הוא הלך עם תיק אוכל לגן. ועם התיק אוכל הזה הוא נשאר עד היום. הוא הולך ולא עושה כלום. היום הוא כבר זקן יותר, כבר כבד כזה. ישן עד 1-2, ב-1-2 בצהריים הוא קם, מתיישב על המיטה, אחרי שעה הוא נועל נעל אחת, עוד שעה עוד נעל, ב-4 הוא כבר מגיע למטבח לשתות כוס קפה, ב-5 הוא יוצא לסיבוב קטן בעיר, מעשן סיגריה, שותה איזה פחית בירה, לא יודע מה הוא עושה, ב-10 בלילה הוא חוזר הביתה, רואה קצת חדשות, והולך לישון, כדי בחר לקום עוד פעם ב-2-3 בצהריים. זה מה שהאיש עושה כבר עד שעה 3. היום הוא כבר, כשהוא מתגלח, כבר יש לו זיפים קצת של שיער סיבה. וההורים אומרים לו, יוסי, יוסי, יוסי המתוק, סבא וסבתא ניצולי שואה. בודדים, בודדים, בודדים. נולד להם רק אותי, זה מה שיש להם. לאמא, מצד אמא יש עוד כמה ילדים. אני הנצר היחיד, היחיד של שתי משפחות גדולות. ואתה הבן היחיד שלי. אחרי 120 שנה שלי, יקברו אותי על יד אבא שלי ואמא שלי, יד סבא וסבתא. ומה יהיה איתך? כשיקברו אותך, יקברו את כל השושלת הגדולה הזאת. למה אתה לא מקים משפחה? למה אתה לא לוקח את עצמך לידיים? יוסי, יוסי המתוק. מדברים עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. בסופו של דבר, פעם אחת יוסי שואל, נו אז אבא, אז מה אתה רוצה שאני אעשה? תתחתן. איך מתחתנים? זה לא בני תורה, תלמידי חכמים, זה זוג מנתניה, שיודעים ככה ללכת. לך לכאן, יש משרד של שידוכים, תדבר איתם. שעה, שתיים, שלוש אחרי צהריים, עד שהוא כבר סחב את הנעליים שלו אחרי הכוס קפה, הוא הולך למשרד שידוכים, שלום, יש לכם בשבילי אישה? מאיפה נפלת? איזה אישה אתה רוצה? אישה, בשביל להתחתן איתה. מה אתה יודע? מה אתה עושה? מה יש לך? יש לך מקצוע? מה אכפת לכם? לנו לא אכפת, אבל אם אנחנו רוצים להציע לאישה, אנחנו צריכים להגיד לה מה אתה יודע, מה אתה לא יודע, יש לך מקצוע, יש לך פרנסה. אז יוסי, הוא היה קצת שובב בראש, במנטליות כזאת, קפץ לו בן רגע, אני צבאי. הוא עשה חשבון, מה זה צבאי? לברוח. טוב, רשמו. בא הביתה, אומר לי, אמא ואבא, אמרתי להם שאני צבאי, וימצאו לי אישה. שבוע, שבועיים לא התקשרו אליו, הלך לשדכן אחר, אותו דבר, שלום, יש לכם אישה, אני צבאי. בקיצור, יום בהיר אחד הוא מגיע אליי, הביתה, ואומר, תשמע, רב חנוך, אני מפרסם את עצמי כצבאי בכל נתניה, ואולי מישהו יבוא ויזמין. אני רוצה, ההורים שלי אומרים שצריך להתחתן, משפחה, זה נכון, אני צודק, כן, כן, אתה צודק, זה נכון. אז תעשה לי טובה, תתרום לי את הבית שלך שאני אצבע אותו, ואז כשאנשים ישאלו אותי, אני אגיד להם, תלכו לרב חנוך, תראו את הבית שלו. סיפור היה לפני 5 שנים. הגזמת יוסי, אתה תצבעת, לא מקצועי, אתה תצבעת את הרצפה, את התקרות, את הבגדים שלך, תצבעת את הקירות, יצא עקום, לא? לא אמרתי לו, רק חשבתי. אבל הרב חנוך,
יאללה, תצבע. אני חשבתי שאחרי שהוא יצבע, אני אצטרך להביא צבאי שיצבע באמת, כי לפני כן לא היה צריך צבאי. אבל אין לי סולם, אין לי דלי, אין לי מברשת, אין לי בגדי עבודה, אין לי כלום. תן לי 300 שקל על החשבון, אני אקנה ציוד, ואני אצבע לך את הבית. כסף לשלם על הקשקושים שיעשה לי על הקירות, אבל כתוב מבשרך לא תתעלם, נכון? נתתי לו. הלך עם הכסף, שעה, שעתיים, שלוש, כמה זמן הולך להביא דלי צבע? חצי שעה, לא חזר. בוא, אולי הוא יחזור מחר בבוקר, על הבוקר. לא הגיע, ואני בינתיים מזזתי את כל המיטות, את כל השלוחנות, את כל הכיסאות, את כל הרהיטים, לאמצע שזה, לאמצע הסלון, לאמצע הבתים, החדרים, ושמתי ניילונים מלמעלה, שלא יתלכלך. יומיים, שלושה, ארבעה, הוא לא הגיע. התקשרתי אליו הביתה. איפה יוסי? אמא של יוסי הרים את הטלפון. וואי, הרב חנוך, אני לא יודעת. פתאום הוא לקח חברים ונסע לאילת לבזבז כסף, קנה פיצוחים, קנה בירות, לא יודעת מאיפה היה לו כסף. היא לא ידעה, אני כן ידעתי, לא אמרתי לה. נוחל, עבד עליי, גנב לי את הכסף. מה נעשה? לא עברה שנה ופתאום יוסי עוד פעם אצלי. הרב חנוך, אתה זוכר, בשנה שעברה ביקשתי בך לצבע את הבית? וחברים שלי גררו אותי, לא באמת התכוונתי, לא רציתי, אבל חברים אמרו לי, חשבתי אני אבזבז קצת, הכל התבזבז לי, אני נורא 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 מצטער. טוב, אז תחזיר את הכסף אם אתה מצטער. לא, הרב חנוך, אני רוצה עכשיו לצבוע לך את הבית. תצבע. אבל אין לי מברשת, אין לי צבע, אין לי סולם, אין לי בגידי עבודה, תן לי 300-400 שקל ואני אצבע. סליחה, נתתי לך כבר, לא? כן, אבל, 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 אבל. מה אבל, אבל, אבל? אז מבלבל את המוח, לך מכאן. לא, הרב חנוך, התחיל לפקוט. לפקוט באמת. מה אני אגיד לכם? ריחמתי אליו ונתתי לו, אבל יוסי, אתה חוזר אותו חצי שעה. כן, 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 כן. לא חזרה. פחדתי להתקשר הביתה, הבנתי. אמא שלו, תגיד לי, הוא נסע לאילת. חשבתי, נתפוס אותו פעם איזו שמחה משפחתית, אני אעשה לו משכנתה, תתבייש לך, אני אגיד לו. לא הייתי צריך לחכות לשמחה משפחתית, כי עברה שנה ויוסי הגיע אליי, הפעם עם דמעות, עם בכי, אמיתי. הרב חנוך, באמת, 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 אני מצטער, באמת. מה זה מצטער, הכי מצטער בעולם? אני לא אעשה את זה עוד פעם, אני רוצה עכשיו, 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 אמיתי, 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 לצבוע לך את הבית, תעשה לי כסף, תן לי, אני אמות אם אתה לא תיתן לי. אוי, שהוא ימות על המצפון שלי, נתתי לו, אבל אתה חוזר, כן, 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 דקה אני פה. הוא הלך ולא חזר. יומיים, שלושה, הבנתי. בקיצור, לא הייתי מספר לכם את זה, אם לא, שעכשיו הוא הגיע אליי עוד פעם. לפני שבועיים הוא הגיע אליי עוד פעם. הרב חנוך, עכשיו הוא בכה עוד יותר. אופה, יוסי, תעשה לי טובה, תעוף לי. הרב חנוך, אתה ככה, זה דוד שלך, זה קרוב שלך, אבא שלי, דוד שלך, אבא שלי, לא דוד שלי, אבא שלי, בן דוד שני או שלישי שלי, אבל לא חשוב. דוד שלך, מה? יוסי, תעוף לי מהעיניים, לא רוצה. אתה שיקרת אותי שלוש פעמים. לא, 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 באמת. אתה יודע מה, יוסי, תעשה לי טובה. עכשיו ראש השנה, יום כיפור, סוכות. אחרי סוכות תבוא אליי. מה פתאום? יוסי, אם אתה לא אף מהבית שלי עכשיו, את גם אחרי סוכות לא תבוא אליי. ככה אני אקבל אותך אחרי סוכות, לחשוב לדון. מה אני אגיד לכם, ממש בבושת פנים, מושפל, הוא עזב את הבית שלי בלי כסף. ואני שואל אתכם, הוא יגיע אחרי סוכות. לתת לו או לא לתת לו? לתת לו או לא לתת לו? את השאלה הזו כבר שאלתי בכמה פורומים. מי שאמר לי לתת לו, אמרתי לו לתת את הכתובת שלך של לשלוח אותו אליך שאתה תיתן לו? לא, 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 לא. אז למה אני? רוב האנשים אומרים, תגלגל אותו מכל המדרגות. חלק אומרים, תלך איתו לחנות צבעים, תקנה לו מברשת, תקנה לו זה, תביא אותו הביתה. אף אחד לא אמר, תן לו עוד פעם כסף. נכון? עכשיו רבותיי, יש לי בשבילכם בשורה מעניינת, משמחת, עצובה איך שאתם רוצים. הסיפור שלי עם יוסי לא היה ולא נברא. אני המצאתי אותו. למה המצאתי אותו? כי עליו להלביש סיפור אחר שכן היה. ותראו שיוסי זה אני, ויוסי זה אתה, ויוסי זה אתם, ויוסי זה אנחנו, כולנו יוסי כזה. כשאנחנו כל שנה ושנה
אומרים לקדוש ברוך הוא, אנחנו רוצים שנה טובה, יהיה בסדר. והקדוש ברוך הוא מאמין לנו ונותן לנו שנה טובה, וזה לא בסדר. ובשנה הבאה אנחנו אומרים עוד פעם, תן שנה טובה, יהיה בסדר, והקדוש ברוך הוא מאמין לנו ונותן שנה טובה, וזה לא בסדר. ועוד שנה אומרים לקדוש ברוך הוא, תן שנה טובה, והפעם באמת, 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 באמת יהיה בסדר, וזה לא בסדר. ואנחנו עוד פעם, עכשיו יש לנו ראש השנה מחר, ועוד פעם נגיד, ריבונו של עולם, תן שנה טובה, יהיה בסדר. ואיך אתם אמרתם? תגלגל אותו מכל המדרגות. באמת? לגלגל מכל? סליחה, סליחה, אני לא ממשיך את המשפט, אני מפחד. איפה הסיפור האישי שלי? בבקשה. עבדכם הנאמן, אני כבר היום ברוך השם עד 120, עברתי כבר 50% כמעט. לא, עד 145, עברתי 50%. אני הייתי פעם נער קטן, בן 14, הגעתי לאישי וקטנה, לבני ברק, מכפר עטה. ילד טוב, הורים טובים, ברוך השם, אמא מורה, אבא עובד קשה לפרנסתו. משור שובב, נוסע באופניים בלי ידיים, מטפס על עצים, כמו כל הילדים, עם כיפה גדולה, כמו כל הילדים. אבל בית הכנסת זה מקום שמחלקים סוכריות, דברים נחמדים. התפילה, ידעתי שיש תפילה, בטח, למדתי בבית ספר דתי, היה לי אפילו מורה צדיק. אבל למי שכפרתאי יודע, הרב יהודה פלדמן, זכותו תגן עלינו. על כל פנים, הגעתי לישיבה בגיל 14, זה הפעם הראשונה שאני מחזיק סידור, ונפל לי הסימון שאני פה מדבר, וזה עולה לשמיים, ושם מקשיבים ורושמים, והקונטרול הוא בידיים שלהם. אני הגעתי בראש חודש אלול לישיבה תשחו, כן, תשחו, לפני ששת הימים. והיה ראש השנה. ראש השנה לא נסענו הביתה, אבל גם לא למדנו, לא התפללנו בישיבה, זה היה ישיבה קטנה. הלכנו להתפלל בישיבות גדולות, או בפונוביץ' או בסלבודקה, בישיבות מהסוג הזה הלכנו להתפלל. וכבר סליחות הלכנו שמה לעשות בערב ראש השנה. ונפל לי הסימון שעכשיו רושמים שנה טובה, אמיתי. זה לא לקרוא בסידור, קדוש, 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 לנשק את הספר תורה ועוד כמה דברים של הפולקלור. זה אמיתי. אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא תרשום שנה טובה, והוא רושם. זה הלחיץ אותי. לא בגלל שאני ילד קטן פחדתי, אולי אני אמות. לא יודע, ילדים קטנים לא חושבים שהם ימותו, אם כי לא עלינו בעוונותינו הרבים, זה כן קורה לפעמים. אבל היו לי הורים מבוגרים יחסית. ופתאום חשבתי, וואי, קוראים לזה בעברית שלנו חרדת נטישה. לא היה לי סבא, לא סבתא, לא דודים, לא דודות, כלום. זוג הורים ניצולי שואה לבד עם משפחה קטנה, חמודה, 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 חמודה. אני רוצה שאבא שלי יחיה. אני רוצה שאמא שלי תחיה. אז מה אני אעשה? אני אבקש מהקדוש ברוך הוא. וואו. באמת? התלהבתי מעצמי, עפתי עליי. ריבונו של עולם, תרשום שנה טובה, וכתוב לחיים טובים את אמא שלי ואת אבא שלי, ועשיתי תפילה חזקה כזאת, התלהבתי. ואני הרגשתי את עצמי ממש טוב. אני מעניק חיים להורים שלי. וואו, אמיתי. לא הרבה זמן הרגשתי הרגשה טובה. למה? אחרי רבע שעה או חצי שעה, אתם יודעים, לכל אחד בלב יש איזו אופוזיציה כזה, שובב כזה. האופוזיציה שאלה אותי, רגע, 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 רגע. תגיד לי, כל אלה שמתו השנה לא ביקשו? כן ביקשו. אז מה אם ביקשת? אז ביקשת, אז מה? אז ביקשת. אז מי אמר שהקדוש ברוך הוא שמע בקולך? אז ביקשת. אוי ואבוי לי. רגע! אבל אני רוצה שיהיה להם שנה טובה. אז אתה רוצה, תרצה עד מחרתיים. ככה, כן, לא, כן, נלחמתי עם עצמי. פתאום נפל לי הסימון. רגע, יש לי עסקה, נעשה עסקה עם הקדוש ברוך הוא. אני אגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני אהיה צדיק. בשביל זה, אתה כן תיתן, נכון? עסקה. אני מבטיח לך שאני אהיה צדיק, ותן להורים שלי שנה טובה. זה כבר עשה לי טוב בלב. רק מה הייתה הבעיה? הייתי עוד קטן, לא ידעתי מה זה צדיק. מה צדיק עושה? כמה גלידות צדיק אוכל כל יום? שתיים בלילה וקם לכל פעם 400 גלידה? או שבלילה, באמצע הלילה מוותר על גלידה? לא ידעתי. מה זה צדיק בכלל? צדיק זקן לבן, גדול. לא היה לי זקן, ולא לבן, ולא גדול. מה זה צדיק?
בקיצור, רבותיי, עברה שנה שלמה, ולא שלא הייתי צדיק, ולא שלא חשבתי מה זה צדיק, שכחתי בכלל מהעסקה שעשיתי עם הקדוש ברוך הוא, עד שהגיע עוד פעם ראש השנה, ואני עכשיו עוד פעם עומד ואומר, וואי, עכשיו רושמים את ההורים שלי לשנה טובה. בשנה שעברה ביקשתי מהקדוש ברוך הוא שנה טובה להורים שלי, והוא נתן, כי אני הבטחתי שאני אהיה צדיק, ולא קיימתי את ההבטחה. אז מה יקרה? השנה הוא לא ייתן. הבטחת? לא. תעוף לי מהעיניים. זה הכל, ככה חשבתי. אלו, רגע, רגע, רגע. אני לא אף כל כך מהר מהעיניים. יש לי הורים טובים, מתוקים, אני רוצה שנה טובה. די, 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 זה כבר אמרת בשנה שעברה. ראינו אותך. לא, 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 אני רוצה שנה טובה. נו, אז תבטיח מה? שאני אצדיק. יפתח. לא, ריבונו של עולם, השנה אני אהיה באמת, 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 באמת צדיק. כמה פעמים אמרתי באמת? חשבתי שהפמליה של מעלה התבלבלו. וזה עשה לי טוב בלב. ולא הייתי צדיק. לא הייתי רשע, אבל ילד. עברה עוד שנה. אופה, אני כבר עכשיו, עוד מעט, כבר שיעור ג', חצי ישיב גדול לכזה. עוד פעם. מה עושים עכשיו? תבטיח תהיה באמת, באמת. בשנה שעברה כבר אמרת באמת, באמת, באמת. לא ידעתי מה להגיד. אז נפל לי הסימון. אולי אמרת צדיק ולא לא הגדרת. תחליט מה אתה רוצה. אז אמרתי בליבי, אני אומר דבר אחד רק, אני אחליט כל יום לבוא לתפילה 20 דקות לפני הזמן. זה הכל, משהו קטן. זה אני יכול, אני לא אומר 3 שעות לפני כן. 20 דקות, רבע שעה, מה זה יעזור? אני אתפלל קצת, אני אקרא קצת, אולי פעם איזה רמב"ן, אולי פעם מסילת ישרים, אולי פעם שערי תשובה. אם אני מתחיל ברגל ימין, אחר כך התפילה תהיה יותר רצינית. התפילה רצינית, אז גם בחדר אוכל אני אהיה יותר רציני. אני פחות יעיף גרעינים של זיתים על ראשים של אנשים מרחוק ככה בלי לראות מי זה מה זה. קיצור, אני אהיה לטוב יותר. הרעיון מצחן בעיניי. מה אני אגיד לכם? זה מה שהבטחתי בראש השנה, או בין ראש השנה ליום כיפור באיזשהו שלב. ואז כשהגעתי הביתה אחרי יום כיפור הביתה, אמרתי לאבא שלי, אני ממחר מגיע לבית הכנסת, התפילה הייתה בשיקון פאי בשעה 6 בבוקר. אני ממחר מגיע לפני התפילה רבע שעה. אז אבא שלי, זיכרונו לברכה, כזה ציני, הלוואי שתגיע בזמן. רואה, הזקן הזה לא מבין, אני הבטחתי, בשבילו, בשביל החיים שלו, אני ככה אמרתי בלב. בקיצור, בסוף אבא שלי צדק. יום אחד הגעתי, יום אחד לא הגעתי, אחר כך יום הגעתי, ויומיים לא הגעתי, אחר כך שלושה, לאט לאט, זה דאח, דאח, דאח. ברכה, ההבטחה. עוד שנה עברה. ואז אני כבר אמרתי לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, כבר הבטחת, והבטחת באמת, ובאמת, באמת, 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 ואמרת רק משהו קטן, וגם זה לא עשית, אתה לא יודע להבטיח. אחרי המיטה, אחרי המוות שלך, ככה אמרתי לעצמי, על המצבה שלך יהיה כתוב, פה נטמן האיש שלא ידע לבצע הבטחות, לא ידע לקיים הבטחות, לא ידע לבצע החלטות. פה מת האיש האנונימי, הקטן. עם הרגשה הזו הסתובבתי. טוב, התרגלתי כבר בחור ישיבה, נורמלי, מתחתן, אישה, ילדים, הכל מתגלגל. איפה שאני גרתי בבני ברק, היה בית כנסת שהיו מתפללים שם כל בוקר בשש בבוקר תפילת שחרית. ואני, אתם מכירים אותי, לא, עוד לא. ישן עד 9 עד 10, לא, לא, עד 8, 8:30. ב8:30 רץ מהר, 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 לסטמר, ככה לעשות איזה תפילה קטנה, גרתי בחוב ברסלב. ומאחר הביתה, מאחר לכולל, הכל, הכל, הכל על רגל שמאל. יום בעיר אחד, דופקים אצלי בדלת, גרתי בחוף ברסלב ובני ברק, אישה מקומת קרקע, גברת כהן, גשם, חורף, קור, באמצע שלג, בעשר בלילה, באמצע הקור, באמצע הרוחות, הרב חנוך, בעלי לא מרגיש טוב, אני לוקחת אותה לבית חולים, אני מבקשת אתכם, נתנה לי מפתח, הוא הגבאי של בית הכנסת כאן, קוצק, היום זה של חסידי גור, זה בית הכנסת קוצק, כאן מתפללים כל יום בשש בבוקר, והוא פותח את בית הכנסת, אני לוקחת אותו לבית חולים, יומיים שלושה, בעזרת השם הוא יחזור, ואתה תפתח את בית הכנסת. כן, אין בעיה, גברת כהן, הכל בסדר, 100%, שיהיה לו רפואה שלמה. למחרת ברבע לשעה, רגע, עוד אמרה לי ככה, בציניות כזו, אבל הרב חנוך, אתה יודע, זקנים לא יכולים לישון, היא זקנה, זקנים יכולים לצחוק על עצמם קצת, למה לא? הזקנים לא יכולים לישון, אז כבר יש אנשים מגיעים ברבע לשש. היה רב אריה אוכברגר, היו אנשים טובים שם, רב ביכלר, ביכלר, איך קראו לו, שכחתי. בכל אופן, ברבע לשש כבר קמים. גברת כהן, הכל בסדר. רבע לשש, פתחתי את בית הכנסת. יום, יומיים, אחרי שלושה ימים הגיעה בשורה רעה מהבית חולים שרב ישראל כהן נפטר.
מה שקרה בפועל הוא שפתאום אני הגבאי של בית הכנסת, בלי בחירות, בלי שאני אציע את עצמי, בלי כלום. בלילה, האברך הראשון שנקרא בדעתה לתת אותו מפתח, זה אני, ומפתח נשאר אצלי. במשך 4 שנים, אחר כך היה 20 שנה, או 15, לא זוכר, במשך 4 שנים, אני כל יום פתחתי בית הכנסת בלי להבין מה קורה כאן. פתחתי, לפעמים הלכתי לישון מאוחר, לפעמים היה לי חום, לפעמים ילדים בכו בלילה, שום דבר. ברבע לשש פתחתי את בית הכנסת, אנשים באים להתפלל, גשם בחוץ, הם לא יכולים להישאר בחוץ, צריך לפתוח. פתחתי. פעם אחת, אחרי איזה 4 שנים, אני יושב על השולחן שלי, ובאתי ברבע לשש, למדתי קצת, קראתי, הספקתי אחר כך מיד לרוץ למכולת, לקנות חלב, לבשל דייסה לילדים, ב8 לקחת את כל הילדים לבית ספר, ממילא כבר גם אני פנוי, הכולל מתחיל ב9, אני הגעתי ב8, כן, לפה אני אלך. היה ממש 3 או 4 שנים נהדרות, עד שפעם אחת ככה אני מסתכל על השולחן, על השולחן איפה שאני יושב, והתפילין והתלית, וסידור וחומש, ואולי איזה רמב"ן על פרשת השבוע, ומפתח. בזמנו אז דיברו על לירות, מפתח בלירה, היה מפתח נגיד ב3 שקלים. פתאום אני, עיניי נחו על המפתח, ואני שואל את עצמי, הרב חנוך, אתה זוכר שנער צעיר בישיבה קטנה, אתה הבטחת בסלבודקה לקדוש ברוך הוא, שאתה תקום כל בוקר, כל בוקר, באמת, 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 תקום 15 לפני התפילה? הבטחת את זה גדול, בראש השנה, ביום כיפור, עם ספרי תורה, דרמטי כל כך זה היה. לא קמת. ואני לוקח מפתח קטן בשקל, המפתח בשקל עשה את זה. בלי הבטחות, בלי דרמה, בלי באמת באמת, כלום. פשוט, גברת כהן נתנה לך מפתח, ואתה כמו טטה לכל בוקר פותח את בית הכנסת. פתאום הפכתי להיות בעל תשובה, בלי שאני ארצה בכלל. בלי ששאלו אותי, בלי שאני אתאמץ. זה בא לי ככה, בפוקס כזה. יכול להיות שהקדוש ברוך הוא עזר לי, בגלל שרציתי את זה, וניסיתי, אז הוא אמר לי, אתה טמבל, אתה לא יודע לנעול את עצמך, אז אני אנעל אותך. אם היה לי שכל, הייתי עושה את זה לבד. הייתי ניגש אל הגבאי, אמר לי, תן לי את המפתח, לפחות של ארון הקודש. לא חשבתי על זה, אז הקדוש ברוך הוא חשב בשבילי. אבל אחר כך אני גיליתי שבאמת זה סיפור מפורש בתנ"ך. יש סיפור נורא דרמטי, אני ארחיב עליו יותר בעזרת השם, בלי נדר, בחג השבועות, עם רות המואביה. היא באה במסירות נפש מאוד גדולה לארץ ישראל כדי לעזור לחמתה הזקנה, להביא לה אוכל, להביא לה גרעינים, לעשות לה, לתת לה. ענייה, מרודה, גירשו אותה, זרקו אותה, זרקו עליה אבנים, לא נתנו לה להתקרב לאכול אוכל מן ההפקר. ותלך, ותעשוב ותלקט. רוצה ללקט מן ההפקר, זרקו עליה אבנים. לא יבוא המוני ומואבי בקהל השם. לכם מכאן! מה אכפת לכם? זה הפקר. זה ירכיב, שירכיב. את תעופי לנו מכאן. לא, גירשו אותה, מסכנה. פתאום היא שמעה שאצל היהודים יש מושג כזה שנקרא ייבום. היא מתייבמת לבועז, בועז היה ראש הסנהדרין, זה היה משהו בערך נגיד כמו הרב עובדיה יוסף, או הרב אלישיב, זיכרונם לברכה, משהו, שורה ראשונה הכי חשובה בעולם, והיא מתחתנת איתו, אז היא תהיה האישה הכי חשובה בעולם. מתקדמת בחיים. אז היא באה אליו ואומרת לו, ופרסת כנפך כי אתה גואל. אומר לבועז, בואי ביתי, כי גדול חסדך האחרון מן הראשון. מה היה חסדך הראשון? שהצטרפה לעם ישראל. עזבה ארמון של מלך, ובאה לעם ישראל להיות פיליפינית של נעמי הזקנה. זה היה חסד הראשון. מה החסד השני? שהיום לוקחים אותה ברכב שררה עם וילונות שחורים. אז למה החסד האחרון יותר גדול מהחסד הראשון? כי בחסד הראשון, שהיא באה לעם ישראל, זה התנדבות כזה, היא באה לשבוע, שבועיים, שלושה, עד שנמאס לה, והיא חוזרת. החסד האחרון, היא באה להתחתן, היא באה לנעול את עצמה. עכשיו יש מרשם תושבים, היא נשואה בארץ ישראל, היא כבר לא יכולה לברוח. החסד הראשון היה התנדבות. נחמד, איי, ביי, ביי, באתי להצטלם, לעשות קצת כיפים בארץ ישראל, כמו כל המתנדבים, אחר כך חוזרים, תודה רבה, תהיה בריא. החסד האחרון היה להינעל. אם אנחנו, זה מה שאני חוזר בחזרה אל יוסי עם הצבאי, עם המברשת והדלי. אתה לא נותן לו כסף ללכת לקנות דלי, מברשת וצבע. אתה הולך איתו לחנות, מראה לו איזה סולם הוא רוצה, תבחר איתו ביחד, איזה צבע, לוקח אותו הביתה, מכניס אותו לחדר אמבטיה, נועל, לך תתלבש, תחליף בגדים, תתחיל לצבוע. לנעול.
כשאנחנו מבקשים מקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, אנחנו רוצים שנה טובה. אז הקדוש ברוך הוא ישאל אותנו להגיד לנו, מה פתאום? לא, הוא נותן, למה לא? מה? הוא ברא אותנו בשביל לקחת אותנו? לא, בשביל שנהיה פה. אבל הוא ישאל אותו, אין בעיה, שנה טובה, למה, למה, למה? אז כבר דיברנו על זה, ריבונו שלם, איזה גבות סימטריות יש לי. דיברנו על זה, נכון? מה זה גבות סימטריות? לעכבר, אין גבות סימטריות? יש. אני ראיתי אותך בעיניים שלי, שם לו רעל. אז מה גבות סימטריות? כך רעל גבות סימטריות. אם אז גבות סימטריות. למה אתה רוצה שנה טובה? למה? הפיסטוקים טעימים לך? יש בירות חדשות בשוק שעוד לא טעמת? מה, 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 מה? לשפוך את הבירה לתוך המצבה, לתוך הקבר. למה אתה רוצה שנה טובה? תשכנע אותי. שאני אשכנע את הקדוש ברוך הוא, למה שנה טובה? ריבונו של עולם, הבכת אותי, אני לא יודע. רגע, לא, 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 סליחה, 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 אני כן יודע. נו, מה? אני אשתדל להיות טוב לחברה, שיאהבו אותי, שיסמכו איתי, שיצטערו כשאני לא אהיה. עכשיו דיברת על העניין. בבקשה, קח שנה טובה. מגיע סוף השנה, רב חנוך, יא עמויד, שנה טובה. מה דיברנו בשנה שעברה? פיסטוקים? לא שכנע. כשהציבור יאהב אותך, תהיה חיובי, שכנע. בוא, תביאו את הכרטיסים. טוב, ריבונו של עולם, בשנה שעברה, זה לא כל כך הצליח, אבל השנה, באמת, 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 די באמת שלך, ראינו את הבאמת שלך. מי באה? מי מת? באה? מת. באה חי. מה זה באה? מי זה באה? תגיד לי, יש לך קבלות? איך אומר הנביא? קחו עמכם דברים ושובו. מה זה דברים? לא דיבורים, דברים, משהו. אתה קבעת חברותה פעם בשבוע ללמוד שמירת הלשון? כך שנה טובה. קבעת חברותה שבת אחרי צהריים ללמוד רמב"ן על פרשת השבוע? קבעת חברותה? כך שנה טובה. עשית משהו מעשי? יש לך. לא עשית משהו מעשי? לא, קח עוד שנה, ננסה. רבותיי, או שאנחנו מבקשים כמו שנוררים, או שאנחנו באים כמו מלאכים. ריבונו של עולם, יש לי קבלה. קח, קח, קח. אנחנו רוצים שנה טובה. למה? למענך אלוקים חיים. לא בשבילי, אני בשבילי, מה אכפת לי? קח אותי עכשיו מחר אתמול. אבל למענך, אתה מוכן לחיות כדי שלקדוש ברוך הוא יהיה יותר טובה בעולם? יותר כבוד בעולם? כן! תתחיל לרוץ על זה, יש לך שנה טובה. בטוח, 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 בטוח. לכולנו, לכולנו, לכולנו תהיה שנה טובה ומבורכת. שנה טובה. אוי כיהודי בפרק